אפשר לקחת נשימה עמוקה אל הגוף, לשחרר את היום שעברנו, לתת לכל מה שהיה היום לצאת רגע מהמערכת שלנו, להתחבר לכאן ועכשיו, למוזיקה, לתדרים, לצלילים, למילים, לרפואה הטובה שבשירה המקודשת. גם מי שלא שם כוונה בנר, יכול ממש עכשיו להתכוונן ולשים את הכוונה שלו. מעגלי שירה עובדים טוב מאוד עם כוונות, עם מה שאני מבקש, מבקשת לעצמי. זה כמו תפילה. תפילה לבורא ששומע את הלב שלי, קורא, זועק, מבקש. זה המקום, לבוא, לשים ולהפליל. פעם שמעתי שתפילה זה מלשון הפללה. אני מפליל את הרצונות שלי, את מה שאני רוצה, לפני הבורא. כן, יהי רצון שכל התפילות יישמעו, יקבלו מקום בהיכל הגבוה של הבורא, של המלאכים. כולנו כאן יחד, להחזיק אחד לשני מרחב, לשיר ולפתוח את הכל. ויבה למוזיקה, ויבה לאדמה, ויבה לביחד, ויבה לפמיליה. הללויה.
circle again. We come full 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 circle again. She does.